לעולם הווה, אז כנמר, בקל כנשר, ורץ כצבי לגבור קרי לעשות רבי צלנו ויחש בשמיים. אח שלי, דע לך, אם אתה לא תהיה עז, איך זה יכול להיות עז, ריבונו של עולם? רגע. לא מבין מה הם אומרים חזד, פעם אומרים ככה, אתם אומרים ככה, לא מבין כלום. יש קושיות, אבל יש גם תירוצים. איך אמרו, מקושיות לא מתים. זה מאמר בעולם הישיבות. יש לך קושיה? מקושיות לא מתים. צריך עיון. ואם אתה רוצה יותר מזה, צדיק עין, ויש גם צדיק עין ג' צריך עיון גדול. אם יותר טוב לך, תעשה צדיק עין ג' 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 גדול, גדול, גדול. אבל צריך עיון. זה שלך אין תשובה, זה לא אומר שאין תשובה. אנשים חושבים שהם המציאו את העולם, יש לו קושיה. חזק הוא ברור, 17,000 אתם רוצים בשביל זה. היי, זה אתה לא יודע. כתוב בפסוק. כי לא דבר ריק הוא מכם. דורשים חז"ל, מה זה כי לא דבר ריק הוא מכם? ואם ריק הוא מכם הוא ריק. אם אתה מרגיש ריק ואין לך תשובה, לך אין תשובה. אבל יש תשובה בעולם. ממך זה ריק. אם אתה לא מרגיש את אור השמש, זה לא אומר שהשמש לא מאירה, זה אומר שאתה עוור. זה כן זה אומר. אור השמש תמיד לא תיפסק, שמש לא עוצרת אף פעם. אחד אומר לך, יו, איזה חושך. אתה ישר נבהל, אתה יודע, בן אדם מתעוור במינה. מה החושך? משוגע. החיסרון אצל המקבל, לא אצל הנותן. אז איך זה יכול להיות? אז כאן אומר, ואתה אומר לי, אז פנים לגיהנום. כתוב אז פנים לגיהנום, לא? אז אני לא מבין, אז כאן אומר להיות, או אז פנים לגיהנום? תראו מה שכתוב שם. אז כאן אומר, ורקל כאן אשי, לפני זה מה אומר, ואחרי זה מה אומר, אז פנים מגיהנם, בוש פנים מגן עדן, יהי רצון מלפניך. מה אתה? בוא'נה, לפחות היית עושה את זה במרחק, שלא ישימו לב. מה אומר את כל הרוצה לשקר, יחיק עדותו. בוא, אחד ליד השני. וכל בוקר אומרים את זה, ואף אחד לא שם לב. תחליט. אז פנים לגיהנום, רבותיי, זה עזות שאדם עז בענייני העולם הזה. הוא מתנהג בעזות. אין לו בושה. הגמרא אומרת, כל מי שאין לו בושה, בידוע שלא מזרע ישראל. כי עם ישראל יש להם שלוש מידות. מה הם? זה האדם אומרים שחסר לו בורג. נזר חסר לו בורג. בורג ראשי תיבות ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. מי שחסר לו בורג, חסר לו או בושה, או רחמנות, או גבילות חסד. או גם אותיות גבר, זה נקרא גבר. גומל חשדים ביישן הרחמן. זהו זה. אז בתכונות, ודאי יש לאדם בושה. אמרה אומרת כל מי שאין לו בושה, כל מי שיש לו בושה, בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא. הוא מתבייש לחתור. אז זה שומר עליו. הבושה שומרת על האדם. אומרת לגמרא, מאיפה לומדים את זה? שכל מי שיש לו בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא, שנאמר, למען תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחטאו. אומרת לגמרא, זה תהיה יראתו על פניכם, זו הבושה. בושה זה יראתו על פניכם, שמעתם? מתבייש. בושה זה מעלה. יש כאלה חושבים, איזה לפלף, הוא מתבייש. לא, זה לא לפלף. זה יש לו יראת שמיים. בושה זה דבר חשוב. עזות פנים, אדם שעושה ככה בחציפות, זה לגיהנם. אז איך אתה אומר לי, עז פנים, לגיהנם, עש פנים גן עדן, מצד שני אתה אומר לי, ועז כאן אמר, זה מה שנקרא עזות דקדושה. בעבודת השם תהיה אז, לא יבוש מפני המלעיגים עליו, בעבודת השם זה הלכה ראשונה בשולחן ערוך. הלכה ראשונה בשולחן ערוך, לא יבוש מפני המלעיגים עליו, בעבודת השם. אתה רוצה להצליח? אל תראה אף אחד בעיניים, תהיה עז.